אמרתי, את באה לפה, את שמה בצד את כל מה שידעת והכרת וחווית, ואת באה לנסות לעשות משהו. לפני מאיה ניסיתי הרבה דברים, הרבה דיאטות כמו כולם, מרזים, מעלים, אקורדיון. המון שנים אני נאבקת עם המשקל שלי, אני עולה, יורדת, מחפשת דיאטה אחרת. זה חוזר על עצמו ממש בלי סוף. לפני מאיה הייתי משוכנעת שאני אוכלת נכון, כי אני אוכלת ירקות ואני אוכלת טבעול ואני לא יורדת, אני תקועה. אני חושבת שבאיזשהו מקום התייאשתי, אמרתי, אז אני לא אהיה רזה. פגשתי כמה חברות שהיו בתוכניות שלה, ואז נכנסתי לאתר שלה, התעניינתי קצת, ראיתי את הסרטונים ונרשמתי. לא חשבתי שהשינוי יהיה כזה גדול וכזה מדהים. זאת האמת לאמיתה. הנמחתי ציפיות כדי לא להתאכזב, אבל גיליתי משהו שבאמת בחיים לא חשבתי שהוא יהיה. תמיד חשבתי שדיאטות זה תפריט מובנה, מאכלים מסוימים. לעומת זאת, בתפריטים של מאיה, זה אני יכולה לשלב את המאכלים הביתיים שלי עם התפריט שלה, ולגוון וגם לאמץ תפריטים חדשים שאפילו לא חשבתי עליהם, גם במאכלים לילדים שלי וגם כמאכלים בשבילי. הבנתי שפה זה אורך חיים. אני נחשבת לחולת סוכרת, אז היו לי גם הרבה נפילות של סוכר. אתה לומד איך לאכול בצורה מאוזנת, בצורה טובה. הכירה לי המון סוגי אוכל צמחוני שלא הכרתי קודם. דברים טעימים מאוד, אוכל כל הבית שלי בעצם. ממש אוהב את התפריטים של מאיה. נכנסתי לקבוצה סגורה בפייסבוק, קבוצה פרטית. הקבוצות שלה בפייסבוק שהן מלאות בבנות שמשתפות, שמדברות אחת עם השנייה, שתומכות אחת בשנייה. פתאום כשאתה מתחיל שבוע אחרי שבוע, אתה רואה פוט, כאילו יורד פוט, כאילו יורד. משהו פה עובד. עצם זה שאני אוכלת נכון היום ולא מתעסקת בדיאטה כלשם הדיאטה, אלא כתהליך תזונתי נכון ובריא. וזה כנראה משתקף החוצה, כי זה מה שאומרים לי. אני אוכלת מעולה, אני מרגישה עם המון אנרגיה. פשוט מדהים. אני מרגישה רעננות, כלילות, מלאת אנרגיות, יותר שמחה. קודם כל אין לי נפילות סוכר. כיף לקבל מחמאות. איפה שאתה לא הולך, פתאום אומרים לי נהיית חצי עירית. אני ירדתי עד כה 23 קילו. מרגישה מצוין. הורדתי בערך 10 קילוגרם. ירדתי 11.5 קילו. הורדתי 33 קילו. החלפתי את כל ארון בגדים שלי. אני ירדתי ב4 מידות בבגדים. אפילו בנעליים. אני מרגישה אבל באמת מדהים. כל אחד יכול לעשות את זה. באמת, אם אתה רק רוצה ואתה מוכן לשנות את החיים שלך. כל מי שרוצה לרדת וליהנות מכל האוכל שקיים לנו בעצם. מאיה ממש שינתה לי את החיים. אני מאושרת. היא באה בדיוק בזמן נכון, בעיתוי נפלא, ואני אוהבת אותה.